מבלבל, לא מפחיד. אני לא כמו שכולם חושבים, עכשיו אני אפחד. אני רק פוחדת מפרובוקציות שייווצרו פה בעיר, כי כולם פה משוכנעים שזה דור והוא הרוצח, ועומד פה להסתובב וזה רוצח סדרתי, או אני לא יודעת איך שתקראו לזה. אני לא, זה לא האידיאל שלי, לא מבחינת הפחד, לא האידיאל שלי מבחינה משפטית. הייתי מעדיפה שהוא יישאר עד תום ההליכים של המשפט החוזר, ואני תקווה שהמשפט החוזר יהיה ראוי והגון וימצא בו כל מה שצריך עד עכשיו ומה שמצאנו, ויעשו את כל הבדיקות הפורנזיות שעליהן אנחנו מתעקשים ביחד עם חן קוגל. ואם זה זדורוב, הוא ימצא את הדין שלו, ואם לא, אני תקווה שכן ימצאו את הרוצחים או הרוצחות של תאיר. אנחנו מנסים תמיד, וכבר כמה שנים מאז ששמוליק נפטר, בעלי זכרונו לברכה, לנסות להיכנס לשגרה רגילה. כמובן, היא לא רגילה אף פעם, כי תמיד כל הרעש התקשורתי והמסביב, אבל זה חלק מאיתנו. אנחנו לא יכולים להתעלם מזה. הבת היקרה שלנו, האחות היקרה של הבנים שלי, נרצחה באופן אכזרי. אנחנו מקבלים גם חיבוק ואהבה מסביב, שהם נותנים לנו את הכוח, והמלחמות שלנו, שהן בדרך כלל גם מסוכרות תמיד. אבל עדיין, אנחנו שומרים אחד על השני. הטלפון הראשון שעשיתי היום זה לשתי הבנים שלי, להרגיע אותם, שהכל יהיה בסדר. וכמובן הם מבקשים להרחיק אותם מכל ההמולה הזאת, ואני מכבדת תמיד את רצונם.